אחד הנושאים הנכבדים שיש לתת עליהם את הדעת בחיי הנישואין, בפרט בשנים הראשונות לנישואין, הוא הקשר הראוי והנכון בין כלה לבין חמותה, כיצד ינהגו שתיהן זו כלפי זו, וכיצד ינהג הבעל, המוצא עצמו לעתים בין הפטיש לבין הסדן, כלפי שתיהן. למרבה הצער, ישנם זוגות שהגיעו לבית הדין, לגירושין, לא בגלל מתחים שהיו ביניהם מצד עצמם, אלא רק בגלל המתח שבין הכלה לבין חמותה, והבעל שלא ידע כיצד לנהוג, העביר את המסר לרעייתו שהיא אמורה ללכת לקראת אמו כאישה מבוגרת ולא התכוונה, והוא לא שם לב שדווקא בהיותו משמש כעורך הדין של אמו, גרם להרחיק את רעייתו ממנו עד כדי מצב של סכסוך תמידי ואפילו גירושין. אז ניכנס ליסוד הזה. בספר המדריך המלא לנישואין מאושרים הקדשנו פרק שלם לעניין שלמרבה הצער כל כך הרבה זוגות סובלים ממנו. אבל כאשר לומדים מה גורם למתיחות הזו שהיא כל כך מצויה וכיצד ניתן למנוע אותה, הרי הכלה והחמותה יכולות להיות אוהבות כאם וביתה, כשתי אחיות, כשתי ידידות נפלאות. אבל תחילה יש להכיר ולהבין את השורש הפסיכולוגי שגורם לצמיחת המחלוקת הנוראה הזו שמתרחשת לעתים בין כלות לבין חמותיהן. בכוחה של הידיעה החשובה הזו להוביל לדרכי התנהגות נכונה שיצמיחו שלום ואפילו אהבת אמת בין שני הצדדים. אם מגדלת את בנה כדרכו של עולם, מאכילה, משקה, מחתלת, רוחצת, מכבסת, מגהצת, מלמדת, מדריכה, מטפלת במסירות ובתורך, והנה הבן היקר והאהוב גדל, והאם ששואפת ומייחלת שימצא בת זוג טובה שראויה לו, רואה שהנה התפילה התגשמה, נמצאה זו שנראית ראויה ומתאימה, והנישואין התקיימו ברוב שמחה. אבל יש לזכור שהחל מהיום הזה, האם נכנסת לניסיון גדול מבחינה רגשית. היא עלולה לחוש נדחקת ואפילו נמחקת מתפקידה, והאישה האחרת, הצעירה והבלתי מנוסה, כך על כל פנים מנקודת מבטה של האם, אמורה למלא את מקומה. ואז באופן טבעי עלולה האם שהיא החמות לשאול את עצמה במילים ברורות או אפילו בתת ההכרה, האם הצעירה וחסרת הניסיון הזו תצליח באמת לטפל בבני האהוב כראוי כמוני? ואז היא עלולה לחקור, לבדוק ולהתערב מתוך כוונה טובה, ולא פעם שוכחת עד כמה היא עצמה סבלה כשהייתה קלה צעירה. וכאן מתחיל ההבדל הגדול בין אם חכמה לאחרת שאינה כזו. האם החכמה אומרת לעצמה, בני כבר אינו ילד, הוא בוגר שהקים בית, והוא אמור להתמודד. אם לדעתו רעייתו צריכה לתקן משהו, הוא יבקר, הוא יאמר, לי אסור להתערב. מי שהיא חכמה עוד יותר מוסיפה, רק אם הוא ינהג כלפי רעייתו שלא כראוי, אז אתערב ואעיר לו על כך כדי שישקיע באשתו. לעומת זאת, אם היא מתערבת יותר מדי, עוקבת, נכנסת לחיי בני הזוג, ולא זוכרת שכעת הם בונים את ביתם, וכמו בכל אתר בנייה ישלת סכנה, כאן בונים הכניסה אסורה, היא מתערבת עלולה דווקא מתוך הרצון להטיב, להזיק לבני הזוג. אבל מה תעשה קלה צעירה שהיא רואה שחמותה כן מתערבת ושואלת אותה מה היא בשלה ואיך היא עושה ומהירה לה? ראשית, על הקלה לזכור תמיד שאם הנישואין היא תופסת את מקומה של אישה אחרת ותיקה וחשובה שזוהי אם בעלה, ומשום כך מוטל עליה לגלות תמיד הבנה לדיבורים ולמעשים של אותה אישה יקרה שטיפחה וגידלה את הבעל עד היותו לאיש. לכן אסור לה להיעלב מהתעניינות בנוסח מה בישלת היום, אף על פי שכאמור חמותה אינה אמורה להתערב, אבל יש קלות רבות שמתייחסות לשאלות מסוג זה כהתערבות בוטה בענייני הבית וניסיון לעקוב אחר התפקוד שלה כראיה. לכן קלה צעירה חכמה תגיב בחיוך אוהב, יש כלל להבין זה לסלוח, ללכת לקראת ואדרבה. קלה חכמה באמצע השבוע מתקשרת לחמותה ואומרת לה, שמתי לב בשבת שבעלי מאוד אהב את הסלט פלוני שהכנת, תלמדי אותי איך את עושה את זה. כל כך מוצלח, כל כך איכותי, ואז היא צריכה להוסיף עוד משפט, אני יודעת שלעולם לא אוכל להגיע לרמה שלך, אבל אנסה. כשהיא מעבירה מסרים כאלה, את הנבונה והחכמה ובעלת הניסיון, ואני הצעירה שלומדת ורוצה להחכים ולהשכיל, היא מפוגגת בכך המון מתחים. ומה יעשה הבעל שנמצא לפעמים בין הפטיש לבין הסדן? הטעות הגדולה של רוב הגברים שכשהאישה מתלוננת על אמו, היא התקשרה, היא התערבה, היא העירה, ומיד נבהל רוצה שיהיה שלום בין רעייתו לבין אמו, זה מאוד חשוב לכל בעל, ואז הוא מנסה להסביר לה את אמו.
זו טעות גדולה, אל תהיה העורך דין של האימא. אשתך מספרת על קשיים, תגלה הבנה והזדהות. אני מבין אותך, את צודקת, היא באמת לא הייתה צריכה להתערב. בהזדמנות הראשונה אני אדבר איתה על כך, ובאמת שימצא את הדרך הנכונה בלי לפגוע ובלי לצעוק, אבל כשיש את הזמן הנכון לשבת עם אמו ברוגע ולומר, אמא אני מאוד מבקש, אם משהו מפריע תגידי לי, אבל אל תעירי לאשתי, היא נפגעת מכך, וזה עלול לגרום למתיחות בינינו, הרי את אוהבת אותנו, ותדעי שיש לי אישה נפלאה, אישה מצוינת, ויותר מכך. בעל חכם עושה הכל כדי להוכיח לרעייתו שאמו אוהבת אותה. למשל, הוא שואל את אמו כשהוא נמצא איתה לבד, עשית משהו כדי שאזכה באישה כל כך נפלאה, תתפללת עליי על כך? ואמו שנהנית מהמחמה אומרת לו, ודאי, כל החיים התפללתי שתזכה לאישה טובה. אז הוא אומר לה, בזכותך זכיתי. אמו, מטבע הדברים, הוסיפה כמה מילים טובות, באמת יש לך אישה טובה, אני מאוד מרוצה ממנה. הוא חוזר לביתו ומספר לאשתו, אמי אמרה לי עכשיו שאת כל כך נפלאה וטובה. וכשאשתו שומעת, היא מגיבה בהתאם. האמת שהאימא שלך באמת ראיתי איך שהיא מטפלת בנכדים, באחיינים, היא כל כך טובה. והוא מיד מצלצל לאמו, אמא, עכשיו בדיוק הרגע אשתי אמרה שאת כל כך נפלאה והיא ראתה איך את מטפלת בנכדים. כך הוא יוצר חיבור וקשר ביניהם. וכששלושת הצלעות של המשולש, האם, הקלה והחתן שנמצא באמצע, יודעים להתנהל כראוי, יכולים להגיע לאחדות, לאהבה ולשלום תמידי.